בית משפחת זקן, פה אנחנו עושים שתקפים. לחיילים שלנו. מגיעים לבית של שרה, זה החמ"ל של החיילים של מעלה אדומים. מכאן יוצאים משלוחים לכל קצוות הארץ. לא צריך לחכות לפורים אצל שרה. כל השנה, כל הזמן מגיעים הילדים, מגיעות הנשים של השכונה, פורום הנשים של מעלה אדומים. ואנחנו אורזות עם המון אהבה, ובכל שקית שאנחנו שמות, לפני שאנחנו שמות את השוקולד, אנחנו שמות המון אהבה. אז זה חיי עם ישראל. וחג שמח! תודה רבה. טוב, אז אנחנו פה גם מצרפים למשלוח מנות לחיילים, ספר תהילים, זה פשוט מדהים. ואני הולכת לרשום, זה ברכה לחייל שהגיע אליו המשלוח, אז אני מקווה את הברכה שלו. ממש זכות גדולה לבוא ולארוז כאן המון אריזות לחיילים. זכינו, תודה לך שרה. חורים שמח כאן בעמדת השידור בשידור חי, רדיו מעלה אדומים בחסות הדומדיה, מרכז תקשורת, גם הטלוויזיה, גם הרדיו בערוץ 106, אז בואו אלינו, אתם יכולים לזמונים כולם, הם קוראים אדומים, לא המעשים הטובים, חוגגים אתכם ביחד.